אבל עכשיו קצת מזג האוויר, עוד נושא שמשפיע עלינו הרבה מאוד בימים האחרונים, כולל במאבק שלנו עם המסכות. מצטרף אלינו עכשיו נחום מליק, שלום, חזאי מטאוטק. שלום, בוקר טוב, אלכס. טוב, אז נחום, אני חושבת שדיברנו לפני שבוע, ואז סיפרת לנו על גל החום שצפוי לפקוד את האזור למשך אותו שבוע. גל החום הזה נמשך גם השבוע הנוכחי, לא רואים לו סוף. אנחנו מתחילים לראות לו סוף עכשיו, זה החדשות הטובות, אבל זה ייקח עוד זמן, זה יוציא לנו הרבה אנרגיה וכוחות החום הזה. הבשורה הטובה שבעצם עברנו כבר את השיא של גל החום, ואנחנו עכשיו במין איזשהו קו ישר של חום גבוה עם טמפרטורות מעל הממוצע בכל אזורי הארץ, וזה מה שילווה אותנו למעשה עד לסוף השבוע, טמפרטורות מעל הממוצע, חם ולח לאורך מישור החוף, חם ויבש באזורים הפנימיים. אנחנו כל יום שזה עובר, זה שוחט מאיתנו עוד ועוד אנרגיות. הלילות קצת נהיו פחות חמים, אבל בסך הכל הגל חום הזה איתנו עד יום שישי, אולי גם עד שבת. יום שישי עד יום שבת, אנחנו נראה את השיאים האלה שוב חוזרים, טמפרטורות שנסקו כמעט עד 50 מעלות? כנראה שכבר לא, יכול להיות שאנחנו נראה עוד איזשהו שיא בגל החום הזה ביום חמישי או שישי, אבל זה לא יהיה כפי שהיה סוף השבוע שעבר, אבל זה מספיק גבוה, הטמפרטורות הן הרבה מעל 40 באזורים המזרחים של הארץ, בסביבות ה-35 מעלות בהרים. דרך אגב, גם בהרים סובלים מהלחות הגבוהה מדי פעם, במיוחד בשעות אחר הצהריים. Mm-hmm. וכאן במישור החוף 32-31 מעלות עם לחות גבוהה, זה מייצר את העומס חום הגבוה הקיצוני שאנחנו מדברים עליו. אבל אפשר להגיד שאנחנו מתחילים לראות כנראה לקראת התמתנות או ההפסקה של גל החום בשבת או בתחילת שבוע הבא אפילו. אוקיי, הלוואי, הלוואי, אנחנו מליק, מה אפשר להגיד? והלוואי שזה גם ייקח את הלחות מהאזור שלנו. אנחנו מליק, תודה רבה על הדברים האלה. נשוב אולי בבשורות מסמכות יותר על סתיו, נחליאלי, חצב וכו'. אני בטוח.